א' לא לוקחים לנו את הארצי. תצמד לימין אל גולדמן נחום. באמת לא חשבנו שיבואו יום כל כך פרוע, אלים וסוער, ימין והשמצות והכפשות ברשתות, אבל אנחנו מתמודדים כי זה הבית שלנו, אין לנו בית אחר. בעוד 500 מטרים. בכיכר ארצה ביציאה השנייה אל דוד רזיאל. מה אתם מציעים? אני מבין את זה שאתם אומרים, שמעו, אנחנו קיבוץ, אי אפשר לעשות לנו סחנה בתוך הקיבוץ. נשמע לי הגיוני. סליחה שאני אומר את זה נגד הקנייה. זה הטיעון יותר חזק, כי הם הגיעו לשם לפני 80 שנה, ולא היה שם כלום. בעוד 300 מטרים. בכיכר ארצה ביציאה השנייה. אין לי דעה מוגדרת בסכסוך הזה, הוא סכסוך מורכב מאוד, אבל יש להם גם טיעון חזק. א', זכות אבות זה זכות, אבל היא לא זכות מוחלטת. ב', אני מבין שהם לא רוצים שהבית שלהם הוא יהפוך לרוקאי, לפארק ציבורי. ג', מה כן אתם מוכנים לתת? אנחנו אומרים את יותר מבין, אבל אם ברשותכם אני אעשה לכם... בכיכר ארצה ביציאה השנייה אל דוד רזיאל. זה אתה מכיר, טנקה? כן. כיכר השרון, יפו. קמה קבוצה שנקראת הטבע שייך לציבור, פנתה לבית המשפט בנושא של נחל האסי והכניסה לניר דוד. היא הופנתה מהעליון לבית משפט שלום בבית שאן, הושגה פשרה במסגרת בית המשפט, שבמהלכה נקבע בסעיף הראשון שהפתרון צריך להיות מחוץ לקיבוץ, וצריך לפתח חוף נוסף בהמשך של נחל האסי לרווחת הציבור. בעוד 400 מטרים. פני ימינה אל לואי פסטר. זה סדרה של כביש שיחול לבית שאן.